רציתי עכשיו לספר משהו על המאמר הארסי השני. היה לי חבר ששמו יגאל מוצנזון, סוג של חבר. יגאל מוצנזון במלחמה ב-48, לאנשים הצעירים יגאל מוצנזון היה אחד הסופרים המפורסמים בארץ, כתב גם את הסדרה אל-חסמבה. ולא היה לו חשק להילחם נגיד ב-48. אז גייסו אותו והפכו אותו לקצין תרבות. קצין תרבות היה דבר די בזוי בעיני הלוחמים ב-48. אבל בכל גדוד היה קצין תרבות, שמה הוא ארגן עיתונים, חלוקת עיתונים, ולא הרבה. וכשהגדוד שלי יצא לפעולה, נגיד באשדוד, כבר דיברנו על זה, פעולה גדולה מאוד מבחינתנו, הוא נשאר במחנה עם הבנות. היה ידוע שיגאל מוצנזון נשאר. הטבחים יצאו לקרב, כולם ידעו. הנשק, כל הג'ובים, ג'ובניקים, כולם יצאו לקרב הזה, חוץ מקצין התרבות. בכל זאת היינו יחסים די טובים, והוא אפילו עזר לי בפועל, כשיצאה פקודה רשמית שאסור לי לפרסם מאמרים, אז הוא התנדב לשלוח את המאמרים שלי לעיתון. כך שהיינו באמת, ואחר כך הוא התמנה לדובר המשטרה, וגם היו יחסים מאוד טובים. עד שבן גוריון החליט פעם אחת, הרי הייתה מלחמה קשה בין בן גוריון וביני, ופעם אחת או בן גוריון או ישראל קטן, למישהו היה רעיון שהבימה תציג מחזה נגדי. והבימה הסכימה, הייתה צריכה לקבל כסף בטח, וחיפשו מחזאי שיכתוב מחזה נגדי, ומצאו את יגאל מוצנזון. הוא כתב מחזה שנקרא זרוק אותו לכלבים, שבו יש עורך, שבלי כל ספק היה מכוון אליי, שמוצא איזשהו אדם מסכן איזשהו פקיד ציבור, שכחתם מי בדיוק, ומחליט להעליל עליו עלילות נוראות כדי לעזור לתפוצת העיתון שלו, וממש מחזה הסתה אישית, פרועה, נגדי, בצורה שאי אפשר לטעות. ובן גוריון, שמעולם לא הלך לתיאטרון, זה בכלל לא עניין אותו, בא להצגת הבכורה, הביא עם אשתו פולה, ועם הביא את נשיא המדינה, והביא כל גדולי השלטון, ויש צילום קלאסי שהוא יושב ומוחא כפיים, בן גוריון יושב כפיים באופן פרוע. זה נגמר בזה זה אחרי כל הפצצות, והעיתון שהם הוציאו, רימון, זה היה כאילו השיא, ואז אפרים קישון כתב מאמר הומוריסטי על הפרשה הזאת, שכחתי איך הוא קרא לזה, ואז כאילו אתה דוקר בלון וכל העסק הזה, כל המסע הזה התמוטט. לפני שזה קרה, לפני הצגת הבכורה, או אחרי זה, כתבתי את המאמר הארסי השני שלי. כתבתי על יגאל אלון כל מה שידעתי, ואני ידעתי הרבה. יגאל מוצנזון. יגאל מוצנזון. מה אמרתי? אלון. חלילה. אז כתבתי מאמר על יגאל מוצנזון.
כמה עמודים. ממש הכנסתי את כל הארץ שהיה בי. אלה שני המאמרים שבאמת בחיים שכתבתי אותם עם כוונת אדון.